ממשיכים. תציג את השיר הבא. אני רוצה לשאול שאלה. כן. אפשר לשאול שאלה? כן. אנחנו בתל משתה, בסדר. אתם תשתו. תשתו, זה חשוב, אתם הולכים להתאמץ. אתם רוצים לשמוע שיר חדש של קפה שחור חזק? אוקיי, כמו שרציתי לדעת. רגע, לפני שאתה שם אותו. השיר הבא נקרא ימים טובים. ואני אספר לך משהו על השיר הזה. השיר הזה מדבר על גזענות, וזה שיר שהוא פשוט נשפך, הוא לא... קורים הרבה מקרים, ויקרו, וקרו, וקורים גם היום, אבל... נעזור לך, אם אנחנו לא, שנייה, אני מחפש את המילה. טוב, לא, בסדר. לא, באמת, עכשיו מהלב. גזענות הייתה ותמיד תהיה. השאלה היא מה אנחנו עושים לזה. אם אפשר קצת שקט, בואו נכבד את המקום ואת הרגע. לא, זה אני אבדוק. אה, אתה? טוב, גזענות הייתה ותמיד תהיה. אני אומר לעצמי, השאלה היא מה אתה עושה עם זה. כי אם אתה תשב ותגיד עושים לי ולקחו לי ושתו לי ולא נתנו לי ולא זה, ימשיכו לא לתת לך, ולא. אם אתה תלך ואתה תיקח, לפעמים בלי רשות, כי אין מה לעשות, צריך להגיע פינות לפעמים. תכלס, לא? תכלס. אבל בסופו של דבר, מה, לאן אני חותר? אני חותר לזה שיהיו ימים טובים אנחנו מקווים. אני יודע שזה מתחיל מבפנים. יהיו ימים טובים אנחנו כן שווים. לחיות את החיים עם חיוך על הפנים. זה מה שאנחנו רוצים. זה מה שאנחנו רוצים, לא יודעת. מושי. לחיות את החיים עם חיוך על הפנים. עכשיו בואו נראה את המראה
מפקד שם, קראו להם את זה. יש לי שאלה, אושי, כולנו. רגע, משה, קשה איתך. עכשיו אני שואל שאלות, זו שאלה שאני שואל. מישהו פה מכיר את צ'ינץ'? אוקיי, זה מה שרציתי לדעת. טוב, רגע. אוקיי. הוא גם היה צריך להיות כאן הערב, באמת, והוא תומך גם במשפחה, והוא מסר, באמת. את כל התמיכה שלו, הוא לא הרגיש טוב ולא יכל להגיע, וזה הכל, בלי הרבה דיבורים. בוא נעשה. הקשבנו לכל מהלך הערב, אנחנו פה בצד, וכמו שתזזו אמר,
כיף לראות את כולם פה מאוחדים, באמת. ואנחנו צריכים להיות מאוחדים תמיד. זה קצת מצער שזה מסיבות כאלה, אבל כמו שאשר, איך אשר אומר, אתם פה בשביל למנוע את המקרה הבא. וכולנו פה בשביל למגר את זה כמה שיותר. כמה שיותר, ואנחנו ביחד עם זה, ביחד. תודה רבה, ובשלוש כולנו יוסף סלמסה. אחד, שתיים, שלוש, כולנו יוסף סלמסה. בטוח, תודה רבה. רגע, איפה אתה עולה? מה יש לך? בוא נשאיר עוד שיר.